בשר ברוטב. נו. תשים. שש קציצות. כמה? שש. מה שהבאת לי. שש קציצות רק יש לך? כן, מה זה מספיק. טוב. אולי קצת יותר, אולי שמונה. תשים כף, כף וחצי רסק עגבניות. כן. תשים כוס, כוס וחצי מים. כן. תשים קצת שמן. כמה זה קצת? אני יודע. רבע כוס, חצי כוס. כף, שתי כפות. תשים שתי כפות. אוקיי. מערבבים הכל. תשים את זה על הגס. כן. ותכניס את הקציצות. מה, מתי שזה רותח או ישר להכניס? אפשר להכניס תכף. אוקיי. לא צריך להפשיר אותם לפני. מה? לא צריך להפשיר אותם לפני. לא. סוגרים את המכסה? כמה זמן? אני יודעת, רבע שעה. פעם שעברה שרפתי את הסיר. מה? פעם שעברה שרפתי את הסיר. 20 רגע. וצריך להפוך את הקציצות? לא, לא צריך. ככה, איך שהם? זהו. זהו. מה, זה כלום. אז זה כלום.